בעתיד אתם תראו את זה כאן, במוזיאון קדם, שעל הגג שלו אמורה להיות התחנה של הרכבל. אין עוד איזו היסטורית בעולם שאפשרה להקים מערכת רכבל בתחום האגן החזותי של האזור המורשת ההיסטורית שלה. ולא כובשים את הקודש ברכבל, עושים את זה ברגל. אתה את החוויה הזאת מתאמץ להגיע אליה. ואני, בשביל להביא את העולם הרחב לחוויה, בשביל להבין מי באמת הבעל הבית בעיר הזו, כל התשתית הזאת מיועדת לזה. רובה המכריע של אוכלוסיית התיירים והציינים מגיעה לאזור באוטובוסים כחלק מקבוצה. וספק אם אלה יבצעו את המעבר לרכבל במקום להמשיך כמקודם לידם הסופי בשער הרגיש. אז כאן יהיה אותו רכבל שכל התחבורה תעבוד עוד פה, וזה אמור להיבנות. זה יסתיר את החומות, יעני. מה? זה יסתיר את החומות, יעני. לא, זה שאלה. כמה גובה יהיה, זה לא יהיה יותר גבוה מהכביש, אולי בכמה מטר. התחנה המוצעת בחניון גבעתי על גב מתחם קדם של עמותת אל על בעיר דוד היא בעיה בעייתית במיוחד, מאחר והיא תגביע את המבנה הגבוה גם כך באופן בלתי סביר ביחס לחומת העיר העתיקה. זה מגדלים. 15 מגדלים האלה לאורך התוואי הם מגדלים לגובה של בניין בין 6 ל-8 קומות, אולי יש גם פה ושם בודדים שהם יותר נמוכים. הם לא נעלמים מינואר. הקבלים נמצאים שם. בחציו האחרון של התוואי הוא מרחב בגובה נמוך מעל שכונת מגורים באופן שייצור מטרדי רעש ופגיעה בפרטיות. יש להניח שקולם של תושבים אלה יהיה קולנות חלושה, אולם להתעלמות מההתנגדויות שלהם יהיה מחיר בתגובה זוהמת של הקהילה הבינלאומית. לא רק שכל עיני העולם נשואות אלינו, עינינו של עצמנו נשואות אלינו. ואם לאלעד חשוב עניין הלאום שלנו, אז ערכו הלאומי של המקום הזה לא יכול לתת לרכבל הזאת לטייל כך מעל גיא בן הינום ולפתור את התהום הזה. ההדמיות של המיזם מוטות ואינן משקפות את המציאות. האיורים מציגים את הקרונות הקטנים ביותר, אולם בדיקות הגיבולת מצביעות על הצורך בקרונות גדולים בהרבה מאלה שמוצגים. כמו כן לא הוכנו כל הדמיות המבהירות את ההשפעה על התושבים ועל העוברים ושבים מתחת לתוואי.